אהלן חברים, ברוכים הבאים להדרכה איך תכלס קונים דירה להשקעה. אני קודם כל שמח שאתם כאן. אתם לא מבינים איזה מתנה גדולה הבאתם לעצמכם ולעתיד שלכם. תכלס, כולנו פה בשביל העתיד שלנו ובשביל הילדים שלנו. אני איתי קין ואני מתרגש להוציא את ההדרכה הזו. עבדנו עליה המון בשבילכם, כדי שלכם תהיה את ההדרכה המדויקת ביותר והפרקטית ביותר, איך אתם תוכלו לדאוג לעצמכם בדרך הפשוטה ביותר ויעילה ביותר להגיע לדירת החלומות שלכם, שחשבתם שכבר מעולם לא תצליחו להגיע אליה, ונעשה את זה דרך רכישת דירה להשקעה כבר בחודשים הקרובים. בתכלס אני מבטיח לכם, אם תלכו צעד אחר צעד לפי ההדרכה הזו הולכת להוביל אתכם למציאת דירה להשקעה מתחת למחיר השוק. הקדמה חשובה, עצם זה שאתם צופים בהדרכה הזו זה כבר צעד ראשון לעבר עתיד טוב יותר, אז תדעו שאתם עושים לעצמכם טובה ענקית, כי אתם מקדישים זמן לדברים שחשובים לכם. ואם אתם כבר כאן, אני ממליץ לכם לקחת את זה ברצינות. שימו לב למשפט הבא. אנשים נוטים לשכוח מה שהם שומעים, לזכור מה שהם רואים ולהבין מה שהם עושים. אז תשימו את הפלאפון בצד ותיקחו דף ועט. כי רק אם תכתבו ותהיו מעורבים ובחייאת, כל דבר שתשמעו היום במהלך ההדרכה, תיקחו עליו בעלות ותיצרו התאמה אישית אליכם. זה ורק זה ייתן לכם את השינוי שאתם רוצים. והכי חשוב, אל תאמינו למילה ממה שאני אומר. כי כל מה שאני אגיד היום זה דברים שלמדתי בשטח, על בשרי, ולי הם עבדו, ולעוד מאות אנשים, אבל אתם תבדקו אותי. כל פעולה שניתן לכם, תעשו אותה, ותבדקו האם גם לכם זה עובד, ואתם מצליחים להגיע ככה אל דירה מתחת למחיר השוק. אז מה יהיה לנו בהדרכה? רגע לפני שצוללים פנימה, האם זה בכלל מתאים לכם? אני הדרכתי מאות זוגות בתכנון נכון, והפכתי למומחה בעניין הזה, ועכשיו נראה האם דירה יכולה להתאים לכם מכל הבחינות. אנחנו נלמד למה זה כל כך קריטי לדעת את זה, ולמה תרוויחו בזכות זה עשרות אלפי שקלים. והאמת, בזכות זה שתצליחו בכדי לרכוש דירה להשקעה, תוכלו להרוויח עוד מאות אלפי שקלים. אז כמובן יהיו לנו שתי משימות. כי במהלך ההדרכה פיזרתי לכם את שתי המשימות הכי פרקטיות שאני יכול להביא לכם, שאתם תוכלו להתחיל ליישם אותם כבר מהיום. המשימות האלה הם הדבר שהכי יעזור לכם אם תרצו לרכוש דירה להשקעה לבד או עם מלווה משקיעים. וכדי לוודא איתכם שאתם מתקדמים במשימות, כי באמת, זה הדבר היחיד שחשוב לי, ההתקדמות שלכם. אני פותח את האופציה רק למי שצופה בהדרכה הזו, ייעוץ באופן אישי לגבי המשימות שאני אביא לכם היום. ולכן, חשוב לי מאוד שתשלחו לי הודעה בוואטסאפ כשאתם מסיימים לצפות בהדרכה הזו, ותעדכנו אותי לגבי ההתקדמות שלכם. ובסוף ההדרכה מחכה לכם פינוק ממני בקשר לליווי שלנו לרכישת דירה להשקעה. יאללה, בואו נצא לדרך. אז, דבר ראשון, האם זה בכלל מתאים לכם? אנחנו לא רוצים לגזיזים כשמדובר בכסף שלכם. ולכן, לפני שאנחנו רצים עם דירה להשקעה, יש כמה פרמטרים שחשוב לבדוק. דבר ראשון, הון עצמי. האם יש לכם מינימום של 200,000 שקל הון עצמי? ודבר שני, חיסכון חודשי. האם יש לכם עכשיו הכנסות פחות הוצאות 1,500 שקל בחודש? ולא רק עכשיו, לא רק בחודש הבא, אלא באמת בחודשים ואפילו בשנים הקרובות, אתם יכולים להצליח לחסוך לפחות 1,500 שקל ומעלה. כמובן, שאם יש לכם הרבה יותר הון עצמי או הרבה יותר חיסכון חודשי, זה יכול לחפות על הפרמטר השני. וגם כמובן, אם יש לכם מקור אחר שיכול לעזור לכם, כמו הורים במתנה או אפילו הלוואה, וגם סבא וסבתא או דודים או משהו כזה, אז זה גם נהדר. אבל בואו, כל עוד אין לכם את הנתונים הללו, אז אל תנסו אפילו לרכוש דירה להשקעה, זה עלול להכניס אתכם לחובות. אז דבר נוסף שחשוב, לא פחות מהעניין הטכני, הוא מדד הרצינות וההשקעה שלכם. אני אקנה איתכם, בתור אחד שרכש כמה דירות. זה לא עסק פשוט, דורש הרבה זמן והשקעה ורצינות. אני לא מתכוון לייאש אתכם, אלא רק להכין אתכם לזה. גם לי זה היה קשה, אבל בסופו של דבר הצלחתי. גם כדי להצליח פעם ראשונה, לקחתי מלווה משקיעים כדי שיהיה לי קל יותר ובטוח יותר. והפעם השנייה, עבדתי מספיק קשה כדי להצליח לרכוש לבד, כך שהצלחתי להיות גורם מרכזי בעוד עשרות עסקאות אחרות בהמשך. והדבר החשוב ביותר פה זה התהליכיות והדרגתיות. תקחו כל דבר צעד צעד לאט לאט. אז איך עושים את זה בתכלס? יש פה באמת מפה פיננסית בדרך לרכישת דירה להשקעה, שאני והצוות שלי דייקנו אותה כדי שלכם יהיה את הפרקטיקה החשובה ביותר. יש לנו פה 7 צעדים לרכישת דירה להשקעה. דבר ראשון, תכנון וסגירת פינות. אנחנו נדבר על זה בהרחבה בהמשך, אבל תבינו שלפני שאנחנו צועדים קדימה לדירות וכאלה, אנחנו בכלל צריכים לשבת שנייה במשרד, אצלכם בבית, ולהבין ולתכנן מה בכלל אנחנו עושים קדימה. דבר שני, חקר שוק. אחרי שתכננתם, אתם יוצאים לשטח ומתחילים לחקור שוק, אנחנו נדבר על זה בהרחבה גדולה אפילו בהמשך ההדרכה. ואחרי שאתם תחקר שוק בצורה טובה, אתם צריכים לבחור את הדירה שמתאימה לכם, וגם על זה נדבר בהמשך ההדרכה. וכמובן, אחרי שבחרתם לדירה, אתם צריכים לעשות משא ומתן, להביא שמאי, לעשות משא ומתן עם המוכרים,
וכמובן בין עורכי דין כדי לסגור את כל הפרטים האחרונים בטיוטות של החוזה, ואחרי זה הגעתם לחתימה על החוזה. אתם יכולים להירגע וממש לשבת רגע רגל, כי לרגע הזה חיכיתם. פה זה כבר רגע השיא שלכם. כמו איזה, כשנכנסתם לחופה, כשהתחתנתם, זה כאילו היה רגע השיא, אז גם פה אנחנו חותמים על החוזה, פותחים שמפניה ונהנים מהחיים. אחרי זה אנחנו ממשיכים עם תשלומי המשכנתה ומגיעים לקבלת המפתח ולהשבחת הדירה. לפעמים זה השבחת דירה ב-15,000 שקל בקטנה, לפעמים זה 100,000 שקל, וכמובן שזה יכול לנוע על כל הציר הזה, זה תלוי מה מתאים לכם. אם אתם, דירה ראשונה שלכם, אתם לא כל כך התעסקתם בנדל"ן, אולי עדיף שלא תקפצו עכשיו למים עמוק עם שיפוץ של 150,000 שקלים. מצד שני, אם אתם לוקחים מישהו שילווה אתכם או משהו כזה, אתם צריכים לנצל את היתרון שלו ואת הניסיון שיש לו, כדי לא דווקא כן לעשות איזשהו משהו יזמי עם יותר כסף לשיפוץ, כדי שהערך של הדירה שלכם יעלה הרבה יותר. ואחרי שהשבחתם את הדירה, המטרה שלכם זה להשכיר וכמובן לנהל את הסוחרים שלכם. תכלס, אם עשיתם חקר שוק בצורה טובה והשבחתם את הדירה בצורה מדויקת, אז כנראה אתם תצליחו להכניס סוחרים די מהר, ולא סתם סוחרים שיהיה לכם קל לנהל אותם. אז אני מקווה שזה עשה לכם קצת סדר. עכשיו, אני אתן לכם את כל הידע שאתם צריכים כדי לעשות את הצעדים הראשונים. אז הצעד הראשון במפה הפיננסית שלנו זה תכנונים וסגירת פינות. כי לפני שרוכשים דירה, חשוב מאוד לעשות את שני הדברים הבאים. דבר ראשון, בניית תקציב לדירה ולהוצאות הניבות שלה. כלומר, אם אנחנו לוקחים 250,000 שקל, אנחנו חייבים לשמור בצד משהו כמו 40-50,000 שקל. כי ככלל אצבע, אנחנו נשמור 5% מגובה העסקה לאנשי מקצוע, שיפוץ וכל דבר אחר שיש בעסקה. כלומר, אם יש לכם 250,000 שקל ואתם שמים 40-50,000 שקל בצד, אתם חייבים לחפש דירות באזור ה-800-850,000 שקל גג. דבר שני וקריטי, הוצאת אישור עקרוני. בלי אישור עקרוני אתם לא נכנסים לאף עסקה. מה זה אישור עקרוני? הבנק צריך לבדוק האם אתם בכלל זכאים למשכנתה. כי בסופו של דבר אני לא רוצה לראות את הבן אדם שייכנס לחוזה, ואז הוא לא יזכה למשכנתה. ופתאום אם אתם לא זכאים למשכנתה, אתם לא יכולים סתם לקחת את זה מהחוזה. אתם תשלמו קנס של 10% מגובה העסקה, ואתם לא רוצים סתם לזרוק לפח 100-200 אלף שקל לפח בגלל טעות כזאת. ומצד שני, להביא מימון של כמה מאות אלפים, לא דרך המשכנתה, יהיה לכם מאוד יקר. ולכן, קודם כל אישור עקרוני. קודם כל לבדוק מול הבנק, האם אתם זכאים לקבל משכנתה של 600,000 שקלים, מיליון שקלים או 1.5 מיליון שקלים. תלוי איזה דירה אתם רוצים לקנות. אז המשימה הראשונה והפרקטית שלכם להיום. אנחנו נתחיל באמת עם משימה כלילה. אישור עקרוני למשכנתה. משימה שלא דורשת אפילו שתקומו מהכיסא. אני נותן לכם את המספר טלפון של היועץ משכנתה שלי. ואתם יוצרים אותו קשר כדי להוציא אישור עקרוני למשכנתה. באמת, תדברו עם הבן אדם. עבדתי עם המון יועצי משכנתה, אבל הוא מהטובים שבהם. תהנו מכל רגע שמהשיחה איתו, וכמובן דאגתי לכם להטבה. אישור עקרוני בחינם לחלוטין. אני עושה בשבילכם הכל, כדי שהדרך שלכם תהיה כמה שיותר קלה, לפחות בהתחלה. קדימה, סיימנו לצד הראשון, עכשיו נתקדם לצד השני. חקר שוק. תהיו מרוכזים, כי עכשיו מגיע החלק החשוב ביותר. אני אלמד אתכם את כל מה שאתם צריכים לדעת לחקר שוק, כדי שתוכלו לעשות אותו בצורה הטובה והמקצועית ביותר, ולחסוך הרבה זמן וכסף. השלב הראשון של חקר שוק. בחירת עיר להשקעה. מה צריך? דבר ראשון, עיר עם דירות במחירים שתוכלו לעמוד בהם. כלומר, אם עכשיו יש לכם 800,000 שקל שאתם יכולים לרכוש איתם דירה, אל תחפשו דירות בירושלים ובתל אביב, זה לא יהיה רלוונטי לכם. דבר שני, עיר במרחק סביר ממקום המגורים שלכם. אם אתם לא לוקחים מלווה משקיעים, אתם רוצים ללכת ולחקור שוק לבד, אתם חייבים עיר קרובה. שעה נסיעה גג, הרציניים מכם יקחו שעה וחצי וזה יהיה בסדר להם, כי בסופו של דבר, אם אתם עכשיו תצטרכו לנסוע שעתיים, ואפילו שעה וחצי, פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, למקום שבו אתם רוצים לרכוש דירה, יהיה לכם מאוד מאוד קשה, לא יהיה פרקטי, אתם פשוט לא תצאו לדרך. וכמובן, אחרי שני הדברים הראשונים, תצטרכו לבחור עיר עם פוטנציאל צמיחה ועליית מחירים. כלומר, אתם הולכים לעירייה, מבינים מה קורה בעיר, מה היה בשנים האחרונות, איזה עליות ערך היה, או כל מיני דברים כאלה. יש אנשים שיחפשו דווקא את העיר שנתקעה עכשיו עשור, שום דבר לא זז בה, שום דבר לא זז ביישוב, בעיר או משהו כזה, וילכו דווקא לעיר הזאת. יש אנשים שיותר יתאים להם בעצם להצטרף לעליית מחירים. אתם תיכנסו לאיזשהו עיר שיש לה עליית מחירים כבר טבעית, בעצם אתם רוצים להיות רק חלק ממנה, ואז אתם תצטרפו לעיר הזאת ותמשיכו איתה. אבל את כל דבר כזה אתם חייבים לבדוק לפני, כי אתם לא יכולים להיות מופתעים מהבחירה שלכם. כי בסופו של דבר ללכת על עיר שלא עלתה בערכה כבר 10 שנים, זה פשוט יהיה סיכון שהוא גדול יותר.
הדבר השני שאנחנו נהיה חייבים לחקור בחקר שוק, בחירת שכונה להשקעה. מה צריך? אז ככה, אתם צריכים להגיע לעיר שאתם חוקרים שוב ושוב ושוב ושוב, לדבר עם תושבים, להיפגש עם מתווכים, להיכנס לבתי עסק, לעירייה, להכיר את השכונות השונות ואת עתיד העיר עם זוויות שונות. כמובן, אנחנו מדברים פה על מחירי הדירות, תוכניות בנייה, עסקים, תרבות, תחבורה ועוד. ותכלס, אחרי שאתם עשיתם כל זה, אתם תצטרכו לבחור שכונה לפי התקציב והכרת השטח. כי גם בתוך העיר יש לנו שכונות שונות, ובתוך השכונות השונות לא יהיה לכם רלוונטי ללכת לשכונות היקרות אם אתם לא יכולים לקנות שם. או לא יהיה לכם רלוונטי ללכת לשכונה שאתם רואים שאין בה איזשהו שינוי מעניין, אין בה איזשהו תוכניות מעניינות של העירייה. ואז אתם תקנו שם דירה, לא תהיה שם עליית ערך, לא יהיה שם שינוי שיעזור לכם בתור משקיעים להרוויח הרבה מאוד כסף. אז שלב שלישי, תכלס מה אתם צריכים כדי להכיר את הדירות בשכונה. אתם צריכים להיכנס למספר גדול של דירות, לפחות 40-50. אני לפני שרכשתי את הדירה שלי באשקלון, ראיתי 60 דירות. ואיזה 60 דירות? למחירה, להשכרה, עם תיווך ובלי תיווך, באמת כל הקומות האפשריות, דברים של שיפוץ, דברים שלא של שיפוץ, בקיצור הכל מהכל. ואז אחרי זה קיבלתם הבנה רוחבית, על מספר רחובות מצומצם. שימו לב, אם זו שכונה ענקית, אז תצמצמו אותה למספר רחובות קטן שהמאפיינים שלהם דומים. כי לפעמים גם בתוך שכונה גדולה, יש בתים שמאוד מאוד ישנים, שנבנו לפני 60 שנה, ויש בתים שנבנו לפני 10 שנים. אין לכם מה לראות גם בדירות האלה וגם בדירות האלה, זה לא ייתן לכם שום פרספקטיבה שתעזור לכם. אם אתם חוקרים את הבתים הישנים, אתם רוצים לדעת מה יקרה עם בינוי, אז כן, תקפצו לדירות שנבנו לפני 5 שנים, כדי שתבינו פחות או יותר את המספרים, שיהיה לכם הבנה רוחבית מאוד, אבל אין לכם טעם לראות שם המון דירות. ואז, כשאתם מבינים את הדירות הדומות מאוד, ויש לכם את ההבנה הרוחבית על מספר הרחובות המצומצם הזה, אז אתם יכולים להתחיל להשוות תפוח לתפוח. כי פתאום באותו רחוב אתם מוצאים דירה בקומה שלישית, דירה בקומה שלישית, שלשתיהם יש רמות שיפוץ שונות, אז אתם יכולים להתחיל לחשוב איזה דירה כדאית. ובאמת, אחרי שאתם עושים את חקר השוק הזה ואתם יכולים להשוות תפוח לתפוח, אז אתם יכולים לבחור את הדירה שלכם להשקעה. כי תכלס, אחרי שהכרתם והפכתם כל אבן באזור, הגיע הזמן לבחור את הדירה שלכם. אוקיי, מה אמרנו שצריך? אמרנו שצריך דירה מתחת למחיר השוק, כמובן שהדירה תהיה טובה. שוב, אל תצפו שהדירה הראשונה שלכם תהיה 200,000 שקל מתחת למחיר השוק, לא בטוח שתגיעו לזה וזה בסדר, אבל גם 50,000 מתחת למחיר השוק וגם 30,000 מתחת למחיר השוק בשבילכם לדירה הראשונה שלכם, אם אתם עושים את זה לבד, אז זה שאתם לא קונים מעל מחיר השוק, זה כבר בונוס. אבל שוב, אם תעשו עבודה טובה, אין סיבה שלא תגיעו לכמה עשרות אלפי שקלים מתחת למחיר השוק. אבל חוץ ממחיר השוק, אנחנו נרצה שיהיה לדירה פוטנציאל השבחה. אז לפעמים יהיה השבחה פיזית, להביא קבלן, לשפץ, לעשות את הדירה יותר יפה, כל מיני שיפוצים מיוחדים כאלה ואחרים שאפשר לעשות, תהיו יצירתיים, זה חשוב מאוד, או פוטנציאל השבחה משפטי, כלומר, אתם תוכלו לבוא ולהוסיף ממ"ד, תוכלו לבוא ולהוסיף בטאבה איזשהו חדר, זה משהו שייתן לדירה שלכם קפיצה מאוד מאוד גדולה. וכמובן, תכלס בסוף, אתם חייבים שלדירה שלכם יהיה ביקוש להשכרה באזור. כי תכלס, גם אם תקנו דירה טובה ויהיה לה פוטנציאל השבחה, אבל בפועל הדירה שלכם לא תושכר ותעמוד ריקה, לא נעים. לא נעים שמשכנתה כל כך הרבה חודשים בלי סוחר. אז אני יודע, זה נשמע גדול ומפחיד. אל תיתנו לפחד לעצור אתכם מלקחת אחריות על העתיד שלכם. קחו את הפחד שיש לכם ותהפכו אותו דחף לשינוי, לשיפור ולמעשים. כי כסף קשור לכל ממדי החיים שלנו, בין אם נרצה ובין אם לא. והכי חשוב, אם תתחילו עכשיו, כמה שיותר מוקדם אתם תרוויחו. אתם תרוויחו כי דווקא עכשיו יש לכם יותר אופציה לקחת קצת יותר סיכונים. הכל בטוח, הכל בטווח שאתם יכולים לעמוד בו, והכל עם כסף נזיל בצד. אבל קצת יותר סיכון מאשר אם אתם תהיו עכשיו בני 50 ו-60, ויהיה לכם משכנתאות בצד, וילדים שיהיו חייבים אתכם. ולכן, תתחילו עכשיו, אתם גם תרוויחו יותר, וגם יש לכם אופציה קצת יותר לתנועה עם קצת יותר סיכונים. וכדי להפוך את זה להכי פרקטי שיש, אז אני אתן לכם פה את המשימה השנייה. כי הוצאתם שיעור עקרוני למשכנתא, הבנתם בגדול מה זה חקר שוק, ואתם יודעים מה התקציב שלכם, ואתם באמת רוצים כבר להתחיל לחקור. אבל אני מפחד שזה יהיה לכם קשה מדי. כבר עכשיו להבין איזה שוק אתם חוקרים, להתחיל לנסוע לפריפריות, כי זה תכלס בדרך כלל הכסף שיש לכם לצעירים. אז שנייה לפני זה, אני רוצה שתאמנו את השריר הנדל"ני שלכם. הצעד הבא שלכם, אחרי שהוצאתם אישור עקרוני, זה ללכת באזור המגורים שלכם, לראות לפחות 5 דירות למגורים. כי תכלס, אם עכשיו אתם תראו את הדירות למכירה האלה, זה יאמן את השריר הנדל"ני שלכם. ואם אתם מתביישים בשכונה שלכם ללכת לעשות את זה, אז תלכו לשכונה ליד, תקפצו, תרימו טלפונים למוכרים, תגידו להם, היי שלום, אני שמעתי שאתה מוכר את הדירה, אפשר לבוא לקפוץ?
תלכו ותעדכנו אותי. כי רק השריר הנדל"ני הזה שתלכו ותדפקו על הדלתות שהן קרובות לבית שלכם, זה יעזור לכם אחרי זה ללכת ולהכיר שכונה שאתם בכלל לא מכירים ולהתחיל לעשות את זה כמו שצריך. אבל תראו, אם אתם באמת רוצים להגיע לתוצאה מהירה ואמרתם לעצמכם 1000 פעם, השנה אני רוכש דירה להשקעה ומתחיל להשקיע, אתם דוחים את זה כל פעם מחדש. ובפועל זה לא קורה. והאמת שאתם יודעים למה זה חשוב להשקיע, ואולי אפילו איך לעשות את זה, פשוט לא מצליחים ליישם. אז אני אגלה לכם שהדרך הכי מהירה, בטוחה, מקצועית ואפילו הדרגתית להגיע דירה להשקעה מתחת למחיר השוק שתכלס תוזכר בצורה מהירה ותיתן לכם ביטחון, היא בעזרת עזרה חיצונית. ותכלס, גם אתם יודעים את זה. אז אני מזמין אתכם לליווי שלנו לרכישת דירה להשקעה. ליווינו כבר עשרות זוגות לרכוש דירה בארץ, בלי שהיו צריכים לצרוף המון זמן תוך כדי החיים העמוסים שלהם לטובת החיפושים המתישים, בצורה שאפשרה להם לישון טוב בלילה והעניקה להם רווח גדול כבר בקנייה. החברה שלנו בונה תוכנית לרכישת דירה להשקעה בצורה מחושבת ויעילה. יחד עם הצוותים שלנו שמאתרים את הדירות הטובות ביותר בשוק, משביחים אותם, מזכירים ודואגים לפתור כל בעיה שתצאו את הדיירים שלכם. כן, כל זה כדי שלא תיפלו לדירה בעייתית, שתסתבכו עם השיפוצים ועם צוות השוכרים, שהדיירים שלכם לא יתקשרו אליכם ב2 בלילה. כן, תאמינו לי מניסיון, זה הופך את הדרך להרבה יותר בטוחה וקלה בשבילכם. כי תכלס, אתם לא רוצים שהדיירים יתקשרו לכם באמצע הלילה ויציקו לכם, ואנחנו נהיה בקשר רציף מול המוכרים ומול הדיירים, כי אנחנו רוצים להפוך את זה להכי קל בשבילכם. וכמובן, שהכי חשוב מכל הדברים שאמרתי עד עכשיו, אני פה בשבילכם, אדם שיודע איזה צעד גדול אתם צריכים לקחת, צעד עם המון חששות, ותאמינו לי, אתם לא היחידים עם החששות האלה. ובפגישה נקשיב גם לכל החושש הזה שיעלה וננסה להבין איך יחד עם הכל הזה אנחנו ממשיכים קדימה. כי תכלס, נדל"ן זה לא פשוט צעד אחד קדימה. לא הייתם עד עכשיו אנשים רגילים ואופ, קונים דירה להשקעה. נדל"ן זה המון צעדים קטנים, ואם עושים את זה בצורה דרגתית ונכונה, אתם תקנו נדל"ן עם ביטחון מלא. ובואו נדבר תכלס. לרובכם ההדרכה הזו, עם כמה שנותן לכם את כל הכלים שאתם צריכים כדי לקנות דירה להשקעה, ואין לי ספק שאתם תצליחו לרכוש דירה להשקעה אם תשקיעו מספיק זמן. עדיין, אם אתם באמת רוצים להגיע דירה להשקעה שאתם חושבים עליה ולחתום על חוזה בביטחון, שיש לכם דירה מעולה בידיים, שתכניס לכם כסף והרבה, בלי סיבוכים, בלי לסרוק כסף וזמן מיותרים, ללא ספק אתם חייבים להיעזר באיש מקצוע, עם ניסיון וידע בתחום הנדל"ן, עם התמחות לזוגות צעירים שייתן לכם ביטחון. אז תשאירו כאן למטה את הפרטים שלכם, כדי שנוכל ליצור אתכם קשר ולקבוע פגישה אישית. בפגישה נוכל לבנות לכם תוכנית כלכלית, לפחות ל5 שנים הקרובות, שתעשה לכם המון סדר, ותקבלו מענה אישי לכל שאלה שתרצו לשאול, ללא התחייבות. ודבר אחרון והכי חשוב כמובן, נוכל לראות יחד, האם הליווי שלנו מתאים לכם ומדויק לכם. אז אם צפיתם בהדרכה עד הסוף, אתם מבינים את החשיבות ורוצים להפסיק לדחות, ופשוט להתחיל. אז אתם מקבלים ממני באהבה קוד קופון של 50% הנחה לחודש הראשון של הליווי. באמת, באהבה, נהניתם איתי פה ביחד 15-20 דקות, לא יודע כמה ההרצאה הזאת יצאה בדיוק, תשלחו לי הודעת וואטסאפ שצפיתם עד הסוף בהרצאה, תקבלו את ההנחה ונצא לדרך. ממני אליכם באהבה. יאללה, עופו על זה, עופו על המשימות, בהצלחה לכם. אני כאן בשבילכם.